כולם שמחים, הנה עוד אחד נולד, ונולד ונולד. למרות שאמרתי שמהצד השני יכול להיות שמהצד של המוות, אם נסתכל על זה מהצד של המוות, עוד אחד מת לנו, עוד אחד עזב אותנו. מהצד ההפוך של הבלי גוף, של האין צורת חיים, לאו דווקא פואנטה של יש גוף על גוף, כאילו יש לנו מוות וחיים, כאילו יש לנו מחזוריות. מוות חיים, מוות חיים, מוות חיים. אז אתה יכול, כאילו, אז אתה יכול להגיד שזה לידה, שהוא חי זה לידה, ואתה יכול להגיד לא, זה מוות. כאילו הוא מת ביחס למוות, זאת אומרת אתה יכול להגיד הפוך, אתה יכול להגיד שכשהוא נולד הוא בעצם מת מהמוות, וכשהוא ימות הוא בעצם נולד אל המוות, זה הפוך בכלל. בכל מקרה כשבאדם נולד אנשים כאילו מאוד שמחים שהוא נולד, ועכשיו בגלל שהם שמחים שהוא נולד, מבחינתם הם רואים את זה כהישג, לכן בעצם הם חוגגים לו שאומרים הופ הופ טרללה גדלת בשנה, למה? כאילו אומרים וואלה איך הצלחת? כי בעצם חווים כהישג, בעצם הרעיון של הימי הולדת זה בעצם ההישגיות, כי מאחר שתכלית החיים זה לחיות, אז אם הצלחת לחיות, הצלחת לשרוד פה עוד שנה בגיהנום איתנו, למרות שגם בצד השני זה גיהנום, זה לא משנה, אתם שאתה קיים זה גיהנום, אלא אם כן אתה מביא שהכל אחד, שאז זה לא גיהנום, אבל בעיקרון, כאילו מאחר שמתייחסים לעניין של החיים כאל הישג גדול, לכן כאילו חוגגים לך את היום הולדת, כאילו וואלה, איך הוא הצליח לחיות עוד שנה? אבל זה לא משמעותי עכשיו. עכשיו, הקטע שאין שום תכלית אחרת, מה הוא יגיד? למה בן אדם קם בבוקר לעבוד? בשביל לחיות, למה הוא אוכל? הרי אם בן אדם אומר לא אוכפת לחיות על עבוד, הוא לא מתאמץ כל כך הרבה. כל המאמצים שלו, עכשיו, באמת, מצד האמת, בן אדם צריך ליהנות ממה שהוא עושה. בן אדם צריך, אם בן אדם נהנה מכל דבר ודבר, אז הוא לא מתאמץ כדי לחיות. הלחיות זה רק תירוץ למה ליהנות. בן אדם צריך שתהיה לו, נגיד שבן אדם רוצה לשחק משחק, אוקיי? הוא צריך להמציא סיבה. בוא נמציא את הסיבה. אז בעצם המהות החיים צריכה להשתנות מלחיות בשביל לחיות, אבל לחיות בשביל ליהנות. קודם כל נכון, אבל אני אומר, גם המטרה לחיות, לא ליהנות בשביל לחיות. תראה, בן אדם לדוגמה נגיד, נגיד לדוגמה בן אדם נגיד רוצה לנשום אוויר, ללכת בערב לנשום אוויר, אז מה הוא אומר? הוא אומר בוא נקפוץ למישהו, למרות שמה שהוא מחפש זה לא את המישהו, הוא מחפש את הללכת בדרך, נכון? הרבה פעמים כאילו זה קורה, שהוא לא אכפת לו מהמישהו, הוא אומר כאילו אני רק בא לי ללכת ולא בא לי ללכת סתם, בוא נלך למישהו, בוא נקפוץ לאיזה מישהו בעצם. ומה בעצם קרה פה? הוא הציב מטרה בשביל הדרך, זאת אומרת המטרה היא משרתת את הדרך, ההנאה היא בדרך, היא לא במטרה. עכשיו אותו דבר פה, המטרה של החיים, המטרה לחיות זה רק בשביל הדרך. כדי שתוכל ליהנות מההרפתקאות של החיים, אז בוא תגיד שלחיות זה טוב. הוטבע בך הרצון לחיות, אבל תיקח אותו בפרופורציה. כאילו תבין שהוא רצון שבכל מקרה יום אחד ייגמר, ותיקח אותו בפרופורציה, והסיבה שאתה ממשיך לחיות, אתה רוצה לחיות, זה לא בשביל לחיות, כי אם זה בשביל לחיות זה לא משנה, גם בסוף אתה מת בכל מקרה. הקטע הוא שאתה אומר, טוב לי מההרפתקאות של החיים, ואני מציב מטרה לחיות כדי שבעצם יהיה לי את האינטראקציה, כי אם לא יהיה שום מטרה, לא יהיה לך שום אינטראקציה, זה לא משנה, אתה מבין? כאילו, חייבת שתהיה איזו מטרה כלשהי, ואני צריך שתהיה לו מטרה, נגיד אחרי שהצבת מטרה לחיות, עכשיו אתה צריך להציב מטרה אחרת, כדי שיהיה לך איזה משחק, איזו אינטראקציה, צריך שתהיה איזו מטרה. אז אתה מציב את המטרה, לא למען המטרה, אתה מציב את המטרה, אתה לא עובד כדי לחיות. אתה אומר שאתה רוצה לחיות כדי לעבוד, הפוך בכלל. אנשים עובדים, אוכלים, שותים, מתאמצים, סובלים כדי לחיות. צריך להיות הפוך. אתה רוצה לחיות כי הם רוצים לחיות, זה צריך להיות הפוך. אני רוצה לחיות כדי לסבול, לעבוד, לאכול, לשתות, הפוך בכלל. כי אם אני לא ארצה לחיות, לא יהיה לי את כל הפעולות, את כל השבעים שנה האלה, את כל הסרט הזה. אז אני רוצה לחיות, ובגלל שאני רוצה לחיות, כאילו, למה אני רוצה לחיות? כדי שיהיה לי את כל הדברים שמשרתים את המטרה. מה הובן? מה את הבנת? שהאדם בעצם, שזה, אתם רציתם לשאול על זה עכשיו, אתה אומר, הציב מטרה את החיים עצמם, ולא את הדרך. הדרך היא בעצם צריכה להיות ההנאה, לא המטרה כחיים, אוקיי? עכשיו, כל מה שקורה לי... למה לא? למה לא? למה? אולי חיים זה מטרה. ברגע שאתה חי את המטרה, אתה לא נהנה בכלל מכל רגע, כי אתה חי את המטרה. ברגע שאתה
כשאתה חי, אז אתה חי אתה חי בשביל לחיות. אתה פשוט כאילו נהנה מכל רגע, כי אתה חי בשביל לחיות. אתה מתכוון להגיד, אתה מתכוון שאתה נהנה מעצם הדבר, לא שאתה חי בשביל לחיות, אתה נהנה מעצם ההוויה, לא מעצם התכלית. אתה לא ממוקד בזה. יש מטרה, אתה סובל. כי אתה בעצם חי את המטרה. אבל אף על פי כן צריך מטרה, למה? כי אם לא יהיה מטרה, לא לך גם דרך. כן. אבל הקטע פה שהמטרה היא כדי לשרת את הדרך, לא הדרך בשביל המטרה. כן. בעולם שלנו הדרך היא כדי להשיג מטרה. כן. בעולם של החיים הטובים, המטרה היא כדי שיהיה לך דרך. זה הפוך. ואז למטרה בכלל משמעות. כי זה לא משנה באמת. לא משנה. לא משנה אם תגיע או לא תגיע. מה שמשנה זה הדרך. כן. סתם, כאילו, שתראה, כאילו שיש לך מטרה שהוא, זה כמו, כאילו... אתה רוצה להמציא משחק. זה כמו הזכות שמושך אותך כזה, אבל בתכלס כאילו החוט עצמו אין לו משמעות. זה לא שווה, כן. כן. זה שאתה כביכול משהו סוחב אותך קדימה, ואתה בעצם נהנה מהדרך שאתה חי בה, זה המטרה. אז אתה יכול לבחור כל מטרה שהיא. כן. המטרה היא זה להיות בחוסר מטרה. עכשיו, כן. כשאתה אומר האדם... מה זאת אומרת? רגע, תסבירי. שלא תהיה מטרה בכלל, כאילו המטרה היא חוסר מטרה, כי אם יש לי מטרה, אני תמיד אחשוב רק על המטרה, אני לא אשים לב לדרך ולהנאה מהדרך, מכל צעד וצעד או כל מיקום או אינטראקציה שיש לי, אני רק המטרה. עכשיו כשאין לי מטרה במרכאות, כן, אתה אומר, כי כן צריך להציב מטרה בשביל... אתה יכול לבחור להציב מטרה. לבחור לעצמי, כן. שהכל טוב לך, אתה בוחר. אבל היא לא המשמעות האמיתית. איך זה עובד? כשאתה נמצא בעולם שכולו טוב, עכשיו אתה בוחר, אתה אומר, בוא נגיד שזה טוב וזה רע בשביל המשחק. קודם כל יש אחדות, אחר כך יש נפרדות. זאת אומרת, יש את שני הצדדים האמת, זה לא קודם כל, זה יכול להגיד אולי הפוך, יש נפרדות ואחר כך יש אחדות. אתה לא איך מסתכלים. בכל מקרה, אנחנו פשוט יש גם וגם. מצד אחד יש טוב ורע, ומצד שני זה אחד. עכשיו, כשאתה מסתכל על זה מהכיוון של האחד, אז זה משחק. אתה יכול, אם אתה מסתכל על זה מהכיוון של הנפרדות, אז אתה רוצה לברוח אל האחדות. אם אתה קודם כל חווה את העולם הזה כרציני, כממשי, טוב, רע, רע, טוב, אז כל מה שאתה מייחל אליו זה לברוח מכאן, לברוח לאחדות. אז אתה מחפש למקום. דברים בשביל לברוח. אז אתה מחפש מטרות, לברוח אליהם. אתה מחפש מטרות בשביל לברוח אליהם. זה אף פעם אתה מצליח. כי אולי בתוך המטרה, שם אתה תהנה. נכון, כשתגיע למטרה, אני אין מחפש מטרה. זה אף פעם גם לא עובד לך. נכון, כי תמיד מחפשים עוד מטרה. למה תמיד מחפשים עוד מטרה? כי אתה אף פעם לא מגיע לך שאתה רוצה. אתה לא מגיע לתכלית. עכשיו, אבל אם אתה מסתכל על זה הפוך, אם אתה אומר קודם כל הכל אחד, שאז ממילא אין שום מטרה, כי אם הכל אחד והכל טוב, אז אין שום מטרה. כן, ועכשיו נשים מטרה... עכשיו סתם, יאללה, בוא שירים אותי, נגיד שזה טוב וזה רע, ויאללה, בוא נכבוש את המטרה. הפוך בכלל. וכשאתה אומר שהאדם... שזה אומר שבאדם צריך לשקר. זה כן, יש בזה משהו. כי אם הכל טוב, אתה צריך לשקר כדי להגיד שזה טוב וזה רע. יש בזה משהו. בזכות השקר יש לנו משחק, כי אם היה רק אמת, וכולם, נגיד אם היה רק אמת וכולם היו חכמים והוא תמיד מבינים את המציאות, אז זה כבר לא מעניין, כי כולם היו מבינים שהכל טוב תמיד, כולם היו מסכימים וכולם היו בשום משחק. לכן יש שקר וטיפשות. אתה אומר שיש לך מטרה, אבל לא ממש אכפת לך ממנו. זה שקר. השאלה היא רק באיזה עוצמה אתה חווה את זה, זאת השאלה. השאלה היא רק מה... סתם, השאלה היא ש... זה נכון, השאלה היא רק... השאלה היא עד כמה בן אדם חווה את זה בכל מצב. אתה יכול להגיד, טוב, בדברים כאלה לא אכפת לי, אבל בזה ובזה מאוד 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 אכפת לי. השאלה היא, האם ההבנה הזאת של האחדות, עד כמה היא ממלאת אותך? זאת אומרת, אם עכשיו, לא יודע מה, יקרה לך את הדבר הכי רע, האם גם אז תחווה את האחדות? זאת השאלה. בסדר, אני רק אומר, צריך להתבונן, אני אומר, מה, האם אני באמת חווה את האחדות הזו באופן מוחלט, או שזה רק בדברים הקלים? עכשיו, בין כך ובין כך, בעניין הזה של ה... אז לכן בעצם הגדירו שהימי הולדת בעצם זה הישג, כי החליטו שהחיים זה תכלית. אז מאחר שהחיים זה תכלית, אז בעצם עשו הישג, עכשיו יש לנו הישג שהוא הצליח לחיות, אז חוגגים לו עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. אבל בסוף אומרים לו רק עד 120, אל תשאר פה יותר מדי. שחרר אותנו. עכשיו יש סיפור,
שמופיע בספר, שמסופר על רבי נחמן, שיום אחד הלך באיזה הלוויה, ואז הוא ראה את האנשים בוכים. אז הוא אמר... וואי, בדיוק חשבתי על הלוויות. כן, הוא ראה אנשים בוכים, אז הוא אמר...